שלום לכם. במהלך שעות היום הזה קיבלתי עדכונים שוטפים מהנעשה באיסטנבול. אנחנו יכולים לומר בוודאות שיש לנו שני אזרחים ישראלים שלצערנו נהרגו. ייתכן שגם יש חלל שלישי. אנחנו עדכנו את שתי המשפחות, אני שולח להם את התנחומים בשם עם ישראל כולו. ישנם כ-11 פצועים. אנחנו מטפלים בהם בדרגות שונות של פציעה. אני הנחיתי לשלוח שני מטוסים, מטוס אחד של מד"א, מטוס אחד של צה"ל, על מנת להביא אותם לארץ, וכמובן את החללים. אנחנו עומדים בקשר עם השלטונות הטורקיים. אני ביקשתי לעבות את הנוכחות שלנו. הערב יהיו כ-15 איש בנציגויות שלנו באיסטנבול, ומנכ״ל משרד החוץ בדרכו לשם. אנחנו בקשר עם ממשלת טורקיה, מנכ״ל משרד החוץ דיבר עם מקבילו, וכמובן אנחנו גם מנסים לברר מודיעינית, ואין לנו כרגע אישור שהפיגוע טרור הזה כוון לישראלים. אנחנו יודעים שיש גם מנותקי קשר, מנסים לאתר אותם, לא נראה כרגע שהם חלק מהאירוע הזה, אבל כמובן שהדברים יתבררו בהמשך. האנשים של משרד החוץ, לרבות חדר המצב כאן, פועלים כל הזמן, יפעלו סביב השעון, על מנת להחזיר את האנשים לארץ, וכמובן לתת את התמיכה המלאה ברגע הקשה הזה. אני בטוח שכל אזרחי ישראל מצטרפים אליי בתקוות החלמה של הפצועים, וכמובן בהבעת תנחומים למשפחות של הנרצחים. אני לא שוחחתי עם ארדואן, אנחנו מקבלים קשר כמובן בין הממשלות, אבל אני כן שמעתי על הציוץ המקומם הזה של חברת מפלגתו. אני הנחיתי קודם כל להסיר, לדרוש את ההסרה של הציוץ הזה, וכמובן גם לנקוט בצעדים נגד האישה שפרסמה אותו. הציוץ הוסר, והובטח גם שינקטו פעולות נגד אותה אישה. אתה יכול לומר על שיתוף הפעולה עם השלטונות הטורקיים? לא שומע. מה אתה יכול לומר על שיתוף הפעולה עם השלטונות הטורקיים? ברגע זה אין לנו טענות, אנחנו אבל רוצים כמובן לקבל את המידע. בדרך כלל במצבים כאלה יש שיתוף פעולה, הוא טבעי. זה ברור, גם לצערנו נרצחו ונפגעו ישראלים, אבל הדבר נעשה על אדמת טורקיה. זה האירוע השני השבוע, שני אירועים חמורים. אני רוצה לומר שהמטה ללוחמה בטרור מפרסם תמידית בשנה האחרונה, קבוע, באופן קבוע, אזהרת מסע לגבי טורקיה. אנחנו, כפי נראה, נעלה דרגת חומרתו מחר מתוקף הנסיבות. ההנחיה, אני מציע לכל ישראלי לבדוק מה אומר המטה ללוחמה בטרור שאחראי על אזהרות מסע. במקרה הזה קיימת אזהרת מסע, כפי שאמרתי, אבל היא ככל הנראה תוחמר, והכוונה להחמיר אותה כבר הייתה קיימת כבר זמן מה. ההצטברות של האירועים מצדיקה את זה, וזה יעשה מחר באופן רשמי. יש מידע שזה פיגוע של איש דאעש, אבל זה מידע ראשוני. אנחנו בודקים את זה. אנחנו, אגב, בעניין הזה בדרך כלל משתפים פעולה עם סוכנויות הביון והמודיעין של המדינות השונות, וכך יהיה גם במקרה הזה. החלק העיקרי שלהם הוא פצוע קל, חלק פצוע קשה, אפילו קשה מאוד, ואנחנו מנסים כרגע לברר, ויש גם פצועים באופן בינוני. הרוב קל, אבל יש כמה פציעות, אם אינני טועה פציעה אחת במיוחד, קריטית, מצב קריטי,
כרגע זה מתברר בבית החולים. ברור שמה שנוכל להביא, או אותם ישראלים שנוכל להביא, פצועים, להביא לארץ להמשך הטיפול, נעשה זאת, אבל כמובן בהתאם להמלצות של הרופאים במקום, והרופאים שאנחנו שולחים עכשיו לשם. אתה מרגיש שהטורקים מחויבים לכך כמונו? אין לי סיבה לחשוב אחר. אנחנו מקיימים מגעים שוטפים עם טורקיה בחודשים האחרונים, זה לא סוד, כולל בימים האחרונים, ואנחנו מנסים להגיע להסכם שיביא לנורמליזציה ביחסים בינינו. הדבר הזה מתעכב לא בגלל עיכובי סרק, אלא בגלל נושאים מהותיים שאנחנו מנסים להגיע להסכמה ביניהם. הייתה התקדמות מסוימת. אני מקווה שההתקדמות הזאת תימשך.